תקשיבו, תקשיבו, גם לקול של מי לא יכול לדבר. תקשיבו לנשים מהקהילה שלי. נשים גבורות, נשים שהגיעו להם, פגעו בגוף שלהם עמוק שאפשר. אומרים לנו שאנחנו גנבנו הגבול. לנו, גנבו לנו את הגוף ואת הנשמה. זה עוד פעם יכול לקרות? לחזור לאחורה? עוד פעם לחזור לסוחרי אדם? לאנשים שאנסו אותנו? אני חושבת על עצמי ועל האחיות שלי והקהילה שלי. אנחנו לא ישנות בלילה. אנחנו רועדות מפחד על הילדים שלנו. כל אימא וכל אבא שנמצאים פה היום, ולא משנה אם הוא ישראלי או אריתראי או סודני, יכולים להבין על מה אני מדברת. ולהרגיש את הפחד הזה בעצמות שלו. אני יודע שאתם פה כי אתם לא תיתנו לזה לקרות הגירוש. כי אתם מבינים שבן אדם זה בני אדם. כי אתם מסתכלים בעיניים שלנו. יש לנו פה הרבה כוח. להיות אישה פליטה זה קשה, אבל זה גם כוח. להיות אישה זה כוח. אתם מסכימות? נשים, מסכימות? יש. ואני מסתכלת על הנשים האלה בהבמה היום, ואני מרגישה שאנחנו חזקות ביחד. אני רוצה להגיד תודה לכל אחד, אמא, אבא, ישראלי, אריתראי, סודני, כל אחד בא לעמוד ביחד פה.